אתם תתפלאו, אבל תרגילי התאמנות וחיזוק שרירים ניתן לעשות לא רק במכוני כושר, אלא גם במכוני יופי. אני יצאתי לבדוק איך ניתן לחזק את השרירים הפנימיים ולטפל בבעיות יציבה וקואורדינציה אצל הדרמתרפיסטית ז'קלין נחמיאס. בואו תראו. שלום. שלום. היי ז'קלין, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? יש לי דייט עכשיו עם ההובר. בבקשה. הגעתי למקום הנכון? נכון. אז בואי נכיר אותו. בבקשה. איך עובד מכשיר ההובר? מכשיר הובר זו טכנולוגיה שבית LPG פיתחה לפני כמה שנים. דרך אגב, ביפן זה מוכר גם בקופות חולים, בשביל למנוע כאבי גב, בעיות גב בגיל מבוגר יותר. זה עוזר ל80 שרירים פנימיים שגם בחדר כושר לא מגיעים אליהם. וזה עוזר גם כן לקואורדינציית הגוף. אם מישהו עשה ניתוח, תאונה, שבר כלשהו, אז זה עוזר גם כן לשיקום. זה בעצם מענה לכל אחד ולכל גיל ובכל מצב. אבל איך הוא עובד, איך הוא פועל? בעצם הפלטה שאת מאבדת את הקואורדינציה בשביל לבנות אותה מחדש. כל הספורטאים משתמשים במכשיר לפני התחרויות. איזה יתרונות יש לו לעומת פעילות בחדר כושר? זה לא מגיע כמו המכשיר מגיע ל80 השרירים הפנימיים שיש לנו מסביב לעמוד השדרה. גם בחדר כושר לא מגיעים לקואורדינציה כמו שמגיעים עם המכשיר. והמכשיר באמת משפר, איך הוא משפר את הקואורדינציה? ברגע שעומדים על הפלטה וזה כמו גלשן, אז זה עושה בדיוק אותה עבודה. זה מלמד את הגוף זה מלמד את הגוף איזון. באיזה תדירות כדאי לעשות את הפעילות כדי שזה יהיה אפקטיבי? אם בן אדם ספורטאי, אז אפשר פעם בשבוע 30 דקות. כי הוא עושה פעילות אחרת בנוסף לזה. והגוף שלו רגיל לפעילות. אבל אם זה בן אדם אחרי תאונה והוא לא רגיל לפעילות, אני מעדיפה להתחיל 3 פעמים בשבוע של 10 דקות, בשבוע השני זה פעמיים של 15 דקות, ובשבוע השלישי כבר אפשר יהיה להתחיל 30 דקות במשך 10 טיפולים. בכדי לשמור ולהמשיך לשפר את התוצאות פעם בחודש. תודה רבה לך. גם לך.